חבר הכנסת אלמוג כהן, מפלגת עוצמה יהודית, שלום. שלום לך ולכל הצופים, יוני, כיף להיות פה. תודה רבה באמת שבאת לאולפנינו, ואנחנו מציינים 150 יום מאז המתקפה. מה הזיכרונות שהכי צרובים? אתה היית שם בלחימה, באופקים, אחרי זה סיירת, ומה זה סיירת? פעלת בכל הגזרה. מה הזיכרונות שהכי צרובים לך בראש? זיכרונות שהכי צרובים לי בראש זה, משתף את החוויה האישית שלי, גופות חבריי שמוטלות על הקרקע, המשפחות שמנסות להגיע אליהם, ואנחנו עודפים אותן. יש לי מעין סוג של זיכרון קולקטיבי, או סוג של פריז כזה בתמונה, בפעם הראשונה כשפגשתי את הנוח'בה. זה די ככה מסכם לי את הכל, כי זה היה, הייתי בהלם, לא הבנתי באמת שאני רואה, הייתי צריך להקות את עצמי מספר פעמים כדי להבין שאני רואה נכון מולי, שאני לא בתוך איזה חלום. וזה גם מתקשר מאוד להמון נושאים רלוונטיים שקשורים היום, וזה בעיקר החוסר יכולת שלנו להסתכל לבעיות בלבן של העיניים ולפתור אותם, מה שקרה במספר שעות לפני, וזה זה, זה הזיכרון שלי. אבל כמה ראית בעצם מול העיניים? וואו, המון. זהו, כי על מחבלים שמעת והכרת בתפקידים הקודמים שלך, לא הפריע משהו לי, בכמות אבל היה פשוט, אני חושב שזה היה כמה שילובים, א' בכמות, ב' של חלקם לא זיהיתי בהתחלה, כי כולם קובדו בוידוא הריגה על ידי המחבלים של הנוח'בה, וגם אני חושב שזה הערבוב הזה של כל כך הרבה שמות, עם כל כך הרבה דאגות, וכל כך הרבה חוסר ודאות, והתחושה של הנחיתות הטקטית. אני חושב שזה זה, זה מה שצרב לי באמת את הזיכרון הזה. היום אני גם יודע לספר שאני מטופל בטיפולים שאינם תרופתיים, זה לדבר ולהוציא את הנושא של הפוסט-טראומה, שזה בעיניי סופר חשוב, ואני גם אפנה לאחינו שלוחמים ונלחמו, תצילו את עצמכם. אני עצרתי את זה בזמן ויודע לומר שזה יותר גרוע מפציעות בגוף לעתים, לא בושה. גם אני חייתי במאצ'ו יותר מדי שנים. מה זה אומר להיות גיבורי. מטופל? זה לדבר על יש קוד שתיקה. אצלנו ביחידות יש קוד שתיקה, לא מדברים. אם מדברים זה רק עם החבר'ה בצוות, אבל זה גם זה לא במסגרת שאפשר להיפתח רגשית. ומצאתי את עצמי נפתח רגשית מטפל בשיטת EMDR, זה נקרא, שיטה אגב מדהימה, וזה בעצם, זה מנקה לך את המחשבות, כי אני למדתי לחיות עם הפוסט טראומה, והשביעי באוקטובר בעצם פיצץ לי את הכל כמו הרגש, שזה התפרץ, ואני חושב שזה מציל חיים, זה מציל נפשות, זה מציל משפחות, וזה לא בושה, כי הקוד שתיקה הזה הוא לא דבר שהוא בריא. וחשוב להבהיר, מה קורה כשלא מטפלים? ואתה חווית את זה. וואו, זה רע, זה רע מאוד, זה רע מאוד. זה הדברים שהם לא נורמליים לאדם סביר, הופכים אצלך להיות נורמליים. זה אם זה לישון עם אקדח מתחת לקרית, אם זה לישון בספה בכניסה לבית עם כדור בקנה, אם זה להיות עצבני תמיד, אם זה לפתוח זיגים בגרי מדרגות שאתה עולה לכיוון הבית, אם זה לקפוץ מכל רע של נפילה של איזה משהו על הרצפה, זה פתאום מחזיר אותך בשניות לזירת הלחימה, וזה מדריך אותך, מה שנקרא סוויץ' בהגה שלנו המקצועית. ואני חושב שהטיפול הזה הוא סופר חשוב, ואני גם ממליץ עליו לכל אחיי ואחיותיי שזקוקים לזה. אתה יודע, הרבה פעמים שאנחנו מראיינים פה אנשי מילואים, אז הם מדברים איתנו על הפער בין מה שהם חוו במילואים בעזה ביחד, לבין מה שהם חווים בחוץ, וחשוב להבהיר שגם אתה בטח חווה פער כזה, בין היום הזה ואחרי זה גם ההתמודדות, לבין היום-יום שלך, במשכן הכנסת, במחלוקות, ברעיונות, החיים האמיתיים, יש שישאלו מה אמיתי ומה לא. הנקודה שנגעת היא נקודה מצוינת, זה בעצם, אכן, זה התנגשות של שני מימדים שאתה חי בהם, ואתה צריך למצוא את הנתיב הנכון לצעוד בו, כדי לנסות ולממש את הדרך שבחרת, והפער הזה הוא פער ניכר, הוא פער ניכר, שמים לב אליו, זאת אומרת שאם אני עכשיו מגיע לבקר חברים במחלקה שפצועים, או לבקר משפחה של אחד החברים החללים, הפער שבין ההנצחה של הכאב
לבין החזרה לשגרה המאוד מהירה שכמדינה צריך לעשות, הוא פער ניכר שמאוד מורגש. זהו, ואתה אבל כן צריך לחזור ולעסוק בעניינים שעל סדר היום. אחד העניינים זה חוק הגיוס והפגנות שכבר אנחנו רואים בחוץ. יש שיגידו, יש לזה ריח של קפלן, אבל יש שיגידו, אין מה לעשות, אחרי השבעה באוקטובר צריך לשנות פה את העניינים. הרבה לפני השבעה באוקטובר צריך, אבל כדי לקבל החלטות כאלה, צריך כמה דברים. דבר ראשון, צריך מנהיגים שיודעים להיכנס לעימותים, אם צריך. אבל לפני הכל צריך לעשות את זה בשיח. צריך לעשות את זה בשיח, ואני תמיד היה לי חלום להקים חטיבה חרדית, מתמרנת, לוחמת, מתאמנת, ואני אסביר גם למה, יוני. כי מי שמכיר את השם אמנואל מורנו, לחלקנו זה לא אומר הרבה, אבל מדובר פה באדם שהגיע ליכולות שאדם מן המניין לא מגיע אליהם. הוא לא הגיע אליהם כי הוא היה הכי יפה או הכי גבוה או הכי מהיר. הוא הגיע אליהם בזכות האמונה שלו בבורא עולם. ואותם לוחמים חרדים שנדע להביא אותם, והם ילחמו למען האידיאולוגיה שלהם, אבל באמונה מלאה בבורא עולם, זה יהיה לוחמים ללוחת מהטובים שיהיו. ועדיין, חשוב גם לומר, הנושא הזה צף והזיז לסדר היום הצידה חלק מהדברים שהם לא פחות חשובים. מה קרה בלילה לפני? מי טעה? מי שגע? מי בחר איזה מידע להעביר? מדוע לא העבירו מידע? מדוע היינו צריכים למות ברחובות כמו, סך לי הביטוי, כמו כלבים? נבלי שאף אחד בא לעזור לנו. אז אני גם אומר, לדון בדברים החשובים, לדבר על הנושאים הליבתיים והמעבעים, אבל לא לשכוח שיש עוד דברים. יש מישהו שבוחר את הסדר יום כאן במדינת ישראל, ואנחנו תמיד הולכים שולל אחרי זה. אתה חושש שלא יתעסקו במה היה שם במחדלים, או שידחו את זה עוד ועוד אחרי המלחמה, אולי יגידו גם אחרי הטיפול בחוטים? עובדתית, עובדתית, הסיפור הזה הגיע אחרי סיפור הסימים. תסתכל על סדר היום התקשורתי, היה סיפור הסימים, ואז פתאום בום, זה הגיע הנושא החרדים. לגבי ההפגנות, הם ימצאו תמיד על מה להפגין. זה פעם היה בקורונה, אחר כך זה היה על התיקים, תיקי אלפים של ראש הממשלה, אחר עכשיו זה, ועכשיו תלך אתה השם, ואז משפחות, שזה סופר חשוב, משפחות החטופים, חבר מהיחידה שלי היה עד לפני שלושה שבועות בעצמו מוגדר חטוף, רני, רני גבילי, השם מקום דמו, שהוכרז חלל, אבל אני גם ממליץ לא לתת להם לקבוע סדר יום. אנחנו נופלים בזה, אסור לפעול בזה. הימין צריך לפתח עמוד שדרה, אין הרבה כאלה. כשאומרים היום ימין, אתה רואה את ממשלת החירום, קואליציית החירום, ויש רבים שאומרים ככה זה צריך להיות. אבל אתה מה, מעדיף ממשלת ימין על מלא, או הרכב כזה? הבעיה של הימין שהוא אף פעם לא ידע לשלוט. הימין תמיד היה בשלטון, אבל לא ידע לשלוט. גם כאשר הוא נקרא לצמתים מאוד, מאוד משמעותיים, הוא לא נתן את הטון שלו. אז אני לא הולך אחרי הביטויים האלה, ימין מלא מלא, ימין מלא, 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 מלא ימין. לא, זה לא. אני לא שם. אני חושב שזה קשור ביכולת להביא את הדברים, את הבעיות לכדי פתרון. אני לא מחפש ביטויים, אני מחפש פתרונות. והקונסטלציה הנוכחית היא מבורכת בעיניי. היא צריכה להתרחב כמה שיותר, כמובן חוץ מהאנטי-ציוניים, כסיף, טיבי ושוט. אבל זה צריך לבוא באמת, כאילו, אני מנסה לחשוב, יוני, אני למשל מהיום של המלחמה, של הקרב, מתי עצמו כאן, לא עושה פוליטיקה. וגם כשהם מקבל עשרות פניות, עשרות, בכל מיני אנשים חשובים, בוא נשב לקפה, בוא, מה שנקרא, בוא נפרטט, אני לא שמה. אני אומרים שאני אשלם על זה, אולי אני אשלם על זה, אבל אני ישן טוב עם עצמי בלילה, אני לא עושה פוליטיקה במלחמה, ואני קורא לכולם לא לעשות פוליטיקה במלחמה. כאשר רמטכ"ל לשעבר לא מגיע להצבעה כנגד מי שקורא לחיילינו נאצים, זה בושה. ורמטכ"ל נוסף שנמצא איתו לא מגיע, זה בושה. וכאשר הוא מחליט לטוס לחוץ לארץ, בלי אישור של ראש הממשלה, ולדבר על נושאים אסטרטגיים, שאין לו אפילו סמכות לכך, לא מנדט ציבורי לכך אפילו, רק בסקרים יש לו מנדט ציבורי, ואנחנו מכירים את הסקרים הללו, אז זה לא לנתן. מה אתה חושש שאתה מתייחס כמובן לגנץ? מה אתה חושש שקורה שם בפגישות בוושינגטון? דברים שיכולים להזיק? יש אחרי השביעי באוקטובר יש שני אופציות. האופציה הראשונה זה מדינה פלסטינית. האופציה השנייה היא להוריד את החלום הזה מעל פני האדמה. האופציה הראשונה תמיט עלינו אסונות נוספים, תביא את הטרור הזה לאירופה, המודל הזה יועתק
בכל ערי אירופה, בכל ארצות אירופה, ובארצות הברית, ובדרום אמריקה, בכל מקום בו יש אסלאם רדיקלי, והפתרון השני הוא להוריד את זה מעל השולחן, כי אפשר לתת פרסים לטרור. ובני גנץ לא שמעתי אותו מוריד את זה מעל השולחן כל כך. והוא הולך להיפגש עם קמלה האריס, שהיא, איך נאמר, פחות... יותר בשמאל. אתה יודע, זה עצוב להגיד את זה, אבל השמאל של פעם הוא לא היה פחות ציוני ממני. השמאל איבד את הדרך, לצערי הרב, אבל אין לו שום מנדט להיפגש ולדבר על מדינה פלסטינית ולתת להם פרס על השביעי. זה פרס על השביעי באוקטובר, זה טירוף הדעת, אני לא יודע אפשר לחשוב על זה. חבר הכנסת כהן, אתה כתושב הדרום, מבין מקרוב את האתגרים של תושבי הדרום, של המפונים. אגב, באופקים לא פונו, וגם לא הוכרו יותר מדי כנפגעי השבעה באוקטובר. לא, לא הוכרו. רק מי שבא במגע ראשון עם המחבלים, זה אני וחבריי. אבל טרור, אין לו גבולות גזרה, אין לו קילומטרים. בהתחלה ניסו לקמת את זה ל-0 עד 4, 0 עד 7, לא, זה לא עובד כך. נגיעו לאופקים שהיא 27 קילומטרים מהרצועה, והמעגלים של הטרור זה כמו אדווה. הוא יוצר עוד מעגלים נוספים. כי אם בשכונת מישור הגפן היו מחבלים, ויצאו משכונת הריף או שכונת שפירה להילחם בהם, אז זה השפיע גם על התושבים שם, והפיצוצים והיריות והחרדות והגופות. אז מה אתה דורש? מוטלות. מה הם דורשים ומה אתה דורש? אני דורש שוויון, כמו אחינו העיקרים והאהובים והציוניים והחשובים, שאני מאוד מעריך, ובשבילם גם פתחתי לשכה בסדרות בחודש מאי, כשאמרו לי שאני עזוי ומשיחי ומחרחר מדון ומלחמה, להשוות את התנאים, להשוות את התנאים. אני לא רוצה שבמדינת ישראל של שנת 24, תושבי אופקים יצטרכו לבחור בין מזון לילדיהם לבין טיפולים תומכים, טיפולים נפשיים. ולכן הגשתי גם דיון דחוף בוועדת הרווחה. אני גם, יש לי תחושה שהצדק יעשה, כי הוא צריך גם לעשות ולא רק להאמר. מה לדעתך צריך לעשות עם האזורים החרבים בקיבוצים? יש את הדיון, האם זה צריך להיות אנדרטה שלא נשכח? או שהפוך, צריך להראות להם שאנחנו מקימים מחדש. לא. כל צד יש את האנדרטה צריכה להיות בעזה. האנדרטה צריכה להיות בעזה. לא ברעים, ולא באופקים, ולא בסדרות, ולא בשום מקום אחר. האנדרטה צריכה להיות בעזה. בעזה צריכה להיות חרבה. עזה צריכה להיות הרוסה. עזה צריכה להיות מדממת. שתלמד את הדורות הבאים, שחושבים לרצוח, לאנוס, לכרות ראשים של יהודים, שזה המחיר שהם ישלמו. ובסוף, ברשותך יוני, משפט אחרון, כמי שמכיר את העולם הערבי שנים רבות, ולומד אותו בצורה, הייתי אומר אפילו אובססיבית, יש דבר אחד, שהוא המחיר האולטימטיבי. לא חיים, אין להם ערך לחיים. ארד, אדמה, אין לזה תחליף. צריך לגבות מחיר באדמה. אחרת, צפויים לנו עוד שבעה באוקטובר. איך זה נראה בפועל? כי תמיד שמעלים את הדיון של התיישבות, התיישבות בגוש קטיף, אתה רואה את השערה הציבורית והתקשורתית, ואני יודע שאתה לא חושש משערות כאלה. אבל בסופו של דבר, איך מביאים דבר כזה לקונצנזוס? איך זה נראה המחיר הטריטוריאלי שאנחנו גובים? עושים מה שאני עושה עכשיו ומסבירים. בסוף אני מאמין שגם אחינו בשמאל רוצים לטובת מדינת ישראל. והתיישבות היא לא תשובה דתית. היא לא תשובה דתית. אין פה שום עניין דתי, אני לא אדם דתי. אין פה שום עניין דתי. יש פה עניין מוסרי, יש פה עניין של הבנה איפה אנחנו נמצאים במזרח התיכון, ויש פה היכרות עם האויב. אבל בפועל, מה אתה רוצה? התיישבות, אזורים חקלאיים, רצועת ביטחון, איך זה נראה? אני רוצה לגבות מחיר. הגביית מחיר לא מגיעה על ידי חיי אדם, כי אין להם ערך לחיי אדם. על ידי גביית מחיר טריטוריאלי, ארד, אדמה, מלחמת העצמאות, הם קוראים לה מלחמת הנקבה. נקבה בערבית, זה אסון. למה הם קוראים לזה אסון? לא כי הרגנו להם אנשים, ממש לא. הם קוראים לזה נקבה כי לקחנו להם שטח. ואם לא ניקח שטח מעזה, אנחנו נשלם מחיר דמים גדול יותר מצפון וממזרח. חבר הכנסת אלמוג כהן, העוצמה היהודית, תודה רבה. תודה שהזמנתם אותי, תענוג גדול להיות אצלכם.